התבוננות יומית. דלי קבוליניץ ושמואל שאול חוקרים, שואלים ומרחיבים פרספקטיבה ברוח התקופה. שלום לך, שמואל שאול. שלום וברכה, מר דליק. מה שלומך? בסדר, למיטב ידיעתי. אני רוצה לשתף אותך במשהו, אתה יודע, אנחנו בדרך כלל לא רוצים לשתף רשתות זרות, אבל הרגע שמעתי ברשת ב' שיש, אני חושב שזה החברה להגנת הטבע, מבקשת מהציבור לנסות לעזור לה לחפש גחליליות. עכשיו, גחליליות, אתה מחייך כי אתה מספיק גדול, אתה לא גדול כמוני, אבל אתה מספיק גדול, כדי עדיין לזכור שראית אותם בטבע, שרדפת אחריהם כילד, אתה יודע על מה אני מדבר. יש ציבור גדול של ילדים, נערים, צעירים, שמעולם לא ראו גחלילית. אתה יודע, בניו זילנד יש מערות גחליליות. נמצא לך להיות פעם בניו זילנד? לא, מעולם לא. אתה נכנס לתוך מערה, אתה שט בה בסירה, כי זה נער שעובר בסירה, ועל הגג של המערה אלפים עד עשרות אלפים של גחליליות, וכשאתה בתוך המערה זה נראה כאילו שאתה רואה כוכבים בשמיים. זה אחד התופעות טבע הכי מרעיבות שיש, ממש ממש מרעיב. וכן, בוודאי שאני זוכר גחליליות מעופפות בשמי הארץ, זה מראה מופלא. אבל אתה יודע, צריך להזכיר שלחפש גחליליות צריך בערב, בלילה דלי כזה. קודם כל צריך חושך, אין לנו הרבה חושך. בשביל למצוא גחליליות אתה צריך חושך. נכון. אז א' צריך חושך, וב' צריך להתפלל שהם לא נפגעו מאין סוף חומרי הדברה שמלאו את סביבתנו. אבל זו פנייה מאוד מרגשת ומאוד משמחת, כי אולי אם ימצאו איפה הם מתרכזות, יצליחו יותר לשמור עליהם. סתם, כאילו, סליחה שככה התחלתי, אבל זה... תעדכן אותי כשמוצאים, שנלך לראות. וואלה. תעדכן, זה יפה להלאה. אני חושב אבל בעיקר בצפון, לא? לא יודע, אנחנו, לי ברחובות היו גחליליות כשהייתי ילד. כן, אני מדבר על צפון, זה לא מדבר, כאילו, כדי חצי ארץ ישראל היא מדבר. אתה, ארץ ישראל נגמרת אצלך אי שם בסיני, אז היא גדולה מאוד. אגב, באמת, האמת, גם הנגב הוא חלק נכבד מאוד משטחה של מדינת ישראל. נכון. גיאוגרפית, השטח הכי גדול שיש. שמואל, אולי עוד התייחסות לטבע, שלחת לי תמונה מדהימה, מדהימה, של, אני חושב שזה הנץ או איזושהי אחד... אייט, נכון, זה היה אייט. אייט לוחד בתופרים שלו רחפן. וזה באמת תמונה מדהימה, פשוט תמונה מדהימה, כשהאייט עומד ואף משתומם נוכח המפלצת שחדרה לעולמו, ומנסה להשמידה, והתופרים שלו ננעצים בתוך המתכת הזאת, פשוט תמונה מופלאה, מופלאה, מופלאה. נכון, וסחתן עליו, כי אתה יודע, כי זה עושה רעש גם, כאילו, הרחפן לא רק טס, הוא גם מזמזם. כן, זה הוא... אז כאילו, להתגבר על זה, והוא תופס אותו כמו שהוא תופס כבש, אתה יודע, העיתים כשהם צדים, הם באים עם שתי הרגליים שלהם ומרימים את הטרף שלהם למעלה, ואז הולכים איתו כברת דרך, מפילים אותו, ואז הוא נהרג וזוללים אותו. אז קודם כל, למרות שאתה יודע, אם אנחנו מדברים טבע, למרות שהנשר הוא מלך העופות, אז בעולם השמני, האייט הוא נחשב העוף המוצלח ביותר, בעיקר כי הוא צייד גדול, והנשר, כמו שאנחנו יודעים, דליק, הוא... הוא אוכל נבלות. בדיוק. מלך, אבל נובר בנבלות. כן. אבל היופי שלו, כשהוא פורס את כנפיו, אין דבר דומה. גם המחשבה, אתה יודע, כשמכניסים, מלבישים מכשירי איכון על נשרים ומשחררים אותם בארץ, אתה רואה שבאמת אין לו גבולות. הוא היה בסוריה, והיה בטורקיה, והיה בירדן, והיה בישראל, אין לו גבולות. השמיים אין גבולות. הוא מתנהג נכון. הוא מתנהג כמו שצריך. אז רק נזכיר שמי שרוצה לראות נשרים, המקום הכי טוב בארץ זה גמלה. גמלה. מצפה גמלה, יש שם ממש מצפה נשרים, כשאתה עומד על המרפסת, אתה יכול לראות את הנשרים ממש קרוב אליך. וגם אין עובדת, מקום טוב. על המצוקים של אין עובדת, בדרך כלל קל לראות נשרים.
ואתה יודע, מה שהכי עושה לי חשק אצל החבר'ה האלה זה שהם תופסים את הטרמיקות האלה, ועולות קרולים ככה בספירלה ללא מאמץ על האוויר, ואז דועים, זה פנטסטי, פנטסטי, ממש. וחוש הריח שלהם, רק תחשוב בגבעים האלה להריח את אותה נבלה תורנית, אין לתאר, אין לתאר. תשמע, היום מן שידור התוכנית, אנחנו בשבעה למאי, וכאילו... שישי למאי, שישי למאי, אתה מתבלבל. לא, כן. אני לא. טוב. לא חשוב, דליק, עזוב, שישי למאי. יש לי פשוט חברה טובה שיש לה יום יום הולדת, אז אני זוכר את זה. אבל אנחנו משדרים אחר, אנחנו משדרים אחר, אנחנו משדרים אחר. אז זה שבעה במאי, לא טעיתי. שבעה במאי. מה שאני רוצה להגיד אבל, העיקר הזה שעברנו על האחד במאי, כאילו לא היה. עכשיו, זה כבר כמה וכמה שנים, שאתה יודע, שוב, אני ממרום גילי, היו תהלוכות של מפם ומפאי, והפועלים צעדו בסך עם דגלים אדומים, דגלים אדומים יתרו את הארץ, והיום כמובן אין לזה זכר ושריד. וצריך לזכור שאנחנו היום, אתה יודע, אנשים מצלצלים היום לביטוח הלאומי, אנשים מצלצלים היום כי הם בצרה, והם זועקים שהם כן קיבלו בזמן, לא קיבלו בזמן, אבל הם יקבלו, ויש להם זכויות סוציאליות, ויש להם הגנה רפואית, ויש להם... יש לעובדים היום איזשהו סוג של הגנות שהמקור שלה, אגב, הוא בכלל לא ברוסיה הבולשוויקית, שהיא גרמה לכל האיבה כלפי כל מה שקשור באחד במאי ושמאליו, אלא התחילה בארצות הברית בכלל, מלחמה על זכויות של... עולה מכרות, אם אני לא טוען. זה... יש משהו בחג הזה בעיניי מאוד מאוד יפה, בכלל ברעיונות הקומוניסטים הבסיסיים, ואנחנו מדברים עכשיו, בדיוק מלאו 202 שנה להולדתו של מרקס, והרעיונות הבסיסיים של, שהכל שווים הם רעיונות נפלאים, אבל אנחנו כנראה לא בנויים כדי להגשים אותם. תראה, זה דורש, קודם כל, אני לא יודע אם זה בתת מודע שלנו, אבל דיברת על האחד במאי, ושנינו הופענו היום עם חולצות אדומות, אז זה לא עבר מתחת לרדאר, דליק. הדבר השני הוא זה שדווקא השנה, באחד במאי הייתי עם איזה חברה שגדלה ברוסיה, והיא בחרה באחד במאי לספר את מה שבאמת היה קורה ברוסיה. והיה, אתה יודע, זה היה חג גדול, עם מצדים, והכל בחוץ, והיא אמרה שבילדות שלה, בתקופה הקומוניסטית בסין, זה היה אחד החגים הגדולים ביותר, אתה יודע, כי את רוב החגים הנוצרים מיגרו להם, כאילו זה היה אנטי דת. באחד במאי, וראש השנה נחשבו החגים הכי גדולים, אז היא אמרה, סיפרה, מה היה עוד? שזה בחלק מהזיכרונות ילדות שלה, אחד במאי, ושהיא לא יכולה להשתחרר מהפסטיבל הזה. הדבר האחר שאני רוצה להגיד על זה, זה שאני חושב שהתפיסות של מרקס הן מאוד טובות, היה חסר בהן רק דבר אחד. שלדעתי דווקא אנחנו, המקום הכי טוב בעולם לחקור אותו. וזה עבודה רגשית. אתה יודע, כי גם אצלנו קמו קומונות. אולם לא היינו אף פעם קומוניסטים, אבל בהחלט הניסיון הקיבוצי בארץ ישראל, הוא היה ניסיון ייחודי בעולם. אתה יודע, פעם אנשים היו באים לבקר בארץ, to see what is a kibbutz, לחוות את, את הקיבוץ. אתה זוכר שכשאנחנו היינו צעירים, היה את עניין המתנדבים והמתנדבות. אבל אני חושב, כקומונה שמנסה לחיות בשוויון, ובוודאי אין אף פעם שוויון, כי זה עובד יותר קצת, וזה עובד פחות קצת, וזה יותר מוכשר, וזה פחות מוכשר, וזה חרוץ, וזה עצל, וזה רוצה יותר, וזה רוצה פחות, אז אי אפשר להגיע לשוויון מוחלט. והפערים האלה עם השנים, אם לא מדברים עליהם, או לא פותחים אותם רגשית, או לא, אתה יודע, כל קומונה צריכה לעשות עבודה רגשית, שמוציאה החוץ הרגשות שליליים, שנמצאת בתהליך דינמי כל הזמן של התחדשות, של מה נכון עכשיו ומה לא נכון עכשיו. כי אם אתה לוקח אידיאל ומעשה לרכב עליו, מבלי לעשות את העבודה הרגשית הדינמית,
אז מתישהו אתה רואה שהאידיאל הוא שם, והרובד הרגשי שלך הוא כבר פחות שם, ואתה רוצה לעצמך, ופחות בא לך לעבוד בשביל כולם. ואתה יודע, התור הזה, מה שהיה פעם, אתה יודע, תור לחוץ לארץ, וכל הדברים האלה. אז היום, חוץ מכמה קיבוצים, כמו מעגן מיכאל, שפנינות שנשארו, רוב הקיבוצים כבר מזמן עברו מהעולם, אבל אני חושב שזה, אתה יודע, עוד הפרדה שאולי כדאי לעשות, זה שהרעיונות של מרקס הם היו, אני חושב, נאורים. היישום שלהם בשטח, גם בסין וגם ברוסיה, הפכו את המילה קומוניזם לסוג של משהו, ההפך מה... כמו שאומרים שישו היה מתהפך בקברו, אם הרואה מה נולד ממנו, אז גם מרקס היה, אני חושב, מתהפך בקברו, אם הרואה מה נולד ברוסיה ובסין לרבות הימים. ועד היום סין אפשר להגיד מדינה קומוניסטית, כן? או צפון קוריאה. לנו במשפחה יש חשבון ארוך עם הבולשוויקים, סבא שלי, יום אחד היו דפיקות בדלת, והוא המסכן שהיה לו שם בתוך העיירה, שפעם לפי התורים של ההורים שלי חשבתי שהעיירה זה כבר אימפריה של עושר, כמו שהם היו מתארים אותה, אבל מכיוון שהיה לו שם מין שרה שם על הנהר, דפקו בדלת, אמרו לו להביא, לקחת מזוודה קטנה עם בגדים, אמא שלי הכינה לו סנדוויץ', עד היום היא מצטערת שהסנדוויץ' היה כל כך קטן, כי חשבה שהוא הולך ובא, ויותר המשפחה לא ראתה אותו, אז יש לנו חשבון מדמם עם הבולשוויקים. מה זה אומר, הוא גלה לסיביר? אין לדעת, עקבותיו לא נודעו. אולי הוא הוצא להורג קפיטליסט, אולי הוא גלה לסיביר, אבל אף אחד לא יודע. אז בכל מקרה, בוא נסמר ברובד חיובי שנפרגן למרקס שהביא איזו תורה חדשה לעולם, תורה חברתית, אתה יודע, אבל מבוססת על הרבה ערכים גבוהים, ואני באמת חושב שהשפע הוא צריך להיות כמו השמש, חלוקה ושווה בשווה בכל הברואים, שלא יהיו יותר מדי עשירים ולא יהיו יותר מדי עניים, אלא שיהיה, אתה יודע, לא משטרים אוליגרכים שבו 10% מהאוכלוסייה מחזיקה ב-90% מהקפיטל, אלא שיהיה מעמד ביניים, כמו שקוראים לו בשפתך, פרולטריון, גדול, רחב ושחי חיים טובים. אתה יודע, השבוע בארץ סיפרו על השמש שלנו, שהיא שמש עצלה למזלנו. כלומר, יש לה חלקים שלמים שהם רדומים. ובניגוד לשמשות אחרות, לכוכבים אחרים, שבהם יש שמשות, אתה יודע, או שיוצרות טמפרטורה של אלפי מעלות, או לא מאפשרות חיים בדרך זו או אחרת, ועוד פעם חשבתי איזה נס זה הכדור שלנו, הכדור הארץ הוא סוג של נס. ואנחנו כל הזמן חושבים, רק היום מצאו איזה חיידקים שמצליחים באבני גיר מסוימות ליצור מים מתוך הגיר, ולמה זה חשוב? כי המאדים מלא בסלעים כאלה, אז אולי זה יהיה חלק מהדרך שלנו לשלוף מים מן המאדים, הכל כדי לא לשמור על הכדור הזה. רק אתה יודע, נגיד, זה לא רק השמש, זה גם המרחק הנכון מהשמש. המרחק בדיוק, המדויק, נכון. וגם השמש וגם המרחק הנכון מהשמש, אז אתה יודע, הולך ביחד, שמואל, אנחנו גם תוכנית אקטואליה. אתה ראית את 11 השופטים בפעולה? שמעתי ברדיו, לא טרחתי לראות בטלוויזיה. אז תדע לך שזה היה מאוד מרשים, מאוד מאוד מרשים. כי בהתחלה אני חשבתי איזה טיפשות זו לקחת אותם ולשים אותם כמו תוכנית ריאליטי, ובטוח זה יהיה מגוחך ויחשבו ויפגע ראשיות בית המשפט, שגם ככה הם על קרי תרנגולת, אבל זה נראה נורא מרשים, ומאוד יפה, ומאוד עם הקשבה, ואפילו עם הומור, והיה בזה משהו מאוד, מאוד נכון. הם גם לא, בתחושה, הם לא יחוללו שינויים גדולים, וככל הנראה יניחו ממשלה החדשה לקום, אם ירצה נתניהו, ולא יתפס באיזה הערה שלהם לגבי ההסכם הקואליציוני, אבל זה היה ממש שרת אותם לטובה.
ממש, לא הייתה התלהמות, לא היה, היה מאוד, מאוד מכובד, מאוד מכובד. אבל מה דעתך על זה, כאילו, כי זה, אתה יודע, זה ויכוח אולי פילוסופי-תיאולוגי, שבעצם יש חוק, נכון? אבל החוק הוא למען העם, למען הסדר החברתי של העם. אבל מצד אחר, העם, בדעתו, יש לו דעה אחרת מהחוק. ואין מה לעשות, נתניהו במערכת הבחירות, בשלוש הבחירות, הוא לא הגיע לניצחון, אבל הוא הגיע לכמות לא קטנה מאוד של מצביעים. אז מה דעתך בין חוק ודעת העם? איזה דיאלוג זה צריך להיות, כאילו? כי אם העם אומר, החוקים הם בשבילי, אבל אני מתאים לי משהו אחר, אז החוק יכול להיות מעל העם, או שהעם צריך לשנות את החוק? מה, חז"ל בעבר היה שם עם סיפור של תנורו של אחנאי, והרעיון היה שאחרי רבים להטות, זאת אומרת, יש כוח לדעת הרבים. אני חושב שהפרדת הרשויות זה אחד הרעיונות הגדולים של הדמוקרטיה, ולכן, כן, העם נתן אמון בנתניהו למרות כתבי האישום, אבל נתניהו צריך לעמוד לדין. עד שהוא לא עומד לדין ומורשע, יש מידה של היגיון בכך שהוא נשאר בתפקידו, כי רוב של העם רוצה. אגב, גם האמירה הזאת היא גבולית, כי כשיצאו תוצאות הבחירות, היו 62 חברי כנסת, שבעצם הדבר המרכזי שהם רצו, זה שנתניהו לא יהיה ראש ממשלה, אבל המצב בינתיים השתנה. אחת עברה מיד, ועוד שניים, אתה יודע, בלי להזכיר שמות, כי הם בהחלט מועמדים פוטנציאליים. אבל אתה יודע, זה דיאלוג מעניין בין סדר חברתי לדעת העם, כי יש בזה משהו שהוא מעניין, אתה יודע, כי בסופו של דבר, החוק נועד לשרת את העם, לא יותר מזה, כאילו. החוק הוא לא מעל איזה אידיאולוגיה מסוימת. הוא בא לעשות סדר חברתי, זה הכל. זה, אתה יודע, אני אוהב את הדיאלוג הזה, זה מעניין. אחרי שהתייצבנו, או לצד, או לפחות במבט מבחין בעניין הזה, בטענה המרכזית של נתניהו, שהעם רצה אותו, אני רוצה להגיד שיש משהו מאוד, מאוד לא צנוע בדרך שבה הוא מופיע ומדבר על הצלחותיו בקורונה. יש שם משהו שהוא פשוט בלתי נסבל. ואני מדבר על מי צוחה, יש לה ויכוח מאוד גדול לגבי ההצלחה שלנו, כי אם אנחנו מסתכלים על ירדן, אז אנחנו מצליחים הרבה פחות מירדן, מצליחים הרבה פחות מיוון, מצליחים הרבה פחות מהרשות הפלסטינית, מצליחים הרבה פחות מכל הסובבים אותנו, זאת אומרת פה, ואז האם זה שייך למזג אוויר, לא שייך למזג אוויר, האם שייך לזה שאנחנו בזמן הסתגרנו בבתינו, לא יודע. יש לו הצלחות בסיפור הזה, כבודו אחרותך מקום המונח, תופיע בצנאה, גם הכוח שלך יהיה הרבה יותר גדול, אבל הוא כל מה שהוא עושה, מופיע בפריים טיים, דואג שנחכה בין 8-9, כי הוא אומר שהוא יגיע באזור 8, אבל הוא מגיע ב-9, ואז מספר את נפלאות היהודים. ואת היהודי שעומד בראשם, משהו שם צריך לקבל, מישהו שם צריך לקבל שיעור בצניעות. זה מאוד מאוד יעזור, וגם ייתן לו המון, המון כוח, אני חושב. המון, המון כוח. דלי, גם שיעור בתודעה. אני חושב שאנחנו בימים שחשוב מאוד שנדע לשמור על התודעה האישית שלנו, מול התודעה הקולקטיבית שאנחנו מקבלים מבחוץ. אני אגיד את זה לגנותי, כאילו, כשהדרכתי טיולים בחברה הגיאוגרפית, מיותי אחד שמתעסק בתודעה וברוח ובעולם הפנימי, הבנתי שזה לא חשוב אם המטיילים נהנים או לא, מספיק שהם חושבים שהם נהנים, אז זה כבר טוב, כאילו, זה כבר התחלה טובה. ולגרום להם לחשוב שהם נהנים זה מאוד קל, כי אתה יודע, אומר להם, וואו, איזה מזל, יש לנו... בחיים לא היה מזג אוויר כזה יפה עכשיו כשאני נמצא. אמירות נכונות, אתה לא חייב להשתמש בהן. אז אתה יודע, אנחנו כבר מבינים היום שהיכולת של התודעה הקולקטיבית לספר סיפור משפיעה עלינו בגדול. אני חושב שמתישהו נסתכל לאחור, ובמקום להסתכל על הצלחה או לא,
נשאל האם הקורונה הייתה overrated, זאת אומרת, עשינו אותה מפלצת הרבה יותר גדולה ממה שהיא, כי לא הגענו למספרים האלה שהבטיחו לנו, ואתה יודע, אין מה להגיד על זה, כי אנחנו אף פעם לא יכולים לגעת אילולה, אתה יודע, כאילו, כי אין לך את האילולה. אילו הייתי הולך ברחוב הזה, אז אולי החיים שלי היו אחרים לגמרי. אבל אני בכלל לא חושב שצריך לדבר על זה במונחים של הצלחה או לא, כאילו, זה נראה לי בכלל סוגיה של בריאות, בריאות הנפש, סולידריות הדדית. אני לא חושב שההצלחה פה בכלל איזה פרמטר מסוים. שמע, אנחנו, של להיות פוליטיקאי, אתה צריך כנראה לא לעבור שיעורים רוחניים בנושא האגו, כי הכל נבנה לתוך, להדרת האגו, לבניית האגו, יש דבר, אני לא סתם מתפתל, כי יש דבר נורא, כי אם אתה לא מספר על מה שעשית, אז זה לא קיים, ואם אתה לא מספר על זה בטלוויזיה, אז זה בכלל לא קיים, ויש שם, יש שם איזושהי בעיית אישית. לא, דניק, אתה יודע, בוא נסתכל על הזמן שאנחנו חיים בו, כאילו, כולנו אהבנו את רבין, אתה יודע, שמיר גם היה ראש ממשלה צנוע, החבר'ה האלה היום לא היו עוברים מסך, כאילו, הם לא היו עוברים מסך, הם לא יודעים לדבר מול טלוויזיה, הם לא עוברים מסך. לא לדבר על בן גוריון. אתה יודע, אנחנו בכלל בתקופה אחרת, זה לא חשוב רק מה אתה חושב ומי אתה, אלא איך אתה עובר מסך ואיך אתה מצטלם. אתה יודע, אני חושב שדווקא במקום הזה מנתניהו יש לו יכולת מופלאה להשתמש בתקשורת. אני לא יודע, לא רוצה להביע דעה אם זה טוב או לא טוב, יש לי את הדעה האישית שלי, אבל היא לא לפה. אבל הוא יודע להשתמש באמצעים האלה בצורה מעולה, ואתה יודע, יש את התרגיל המעצבן הזה שעושים בארצות הברית, שיש לך, אתה נכנס למעלית ויש שם עוד מישהו, ויש לך בדקה במעלית לספר לו מי אתה, ולהצליח לגרות אותו שירצה לבוא אליך, או לסקרן אותו ויקש לך איזה כרטיס ביקור. תרגיל מאוד מעצבן ומאוד קשה. אבל גם יש פה משהו, את היכולת למצק את מי שאני באיזה זמן מסוים ולגרום לך לרצות לראות אותי. אז אני חושב, אתה יודע, היום אנחנו במקום שאיך שאתה מצטלם, זה מאוד משמעותי, ואיך שאתה עובר מסך, זה מאוד משמעותי, ואיך שאתה יודע לדבר, זה מאוד משמעותי. אני רוצה לחזור לשמש, תשמע. יאללה. השמש מוצבה בשנים האחרונות, בגלל ידי אגודה למלחמה בסרטן, כאויבת הגדולה, כדי לא לקבל סרטן האור, אנחנו צריכים להתרחק ממנה. עכשיו, יש פה כמה עובדות שהן בעייתיות. אחת, מצילים למשל, שאת רוב ימיהם מבלים על חוף הים, אין להם בעיה של סרטן האור, וזה מפני שהם חשופים באופן קבוע. סרטן האור בדרך כלל קורה א' לאנשים בהירים, נטייה ג'ינג'ית כזאת, וכשהם חוצים קביעות שמש, אתם באים לזמן קצר, חופים את השמש במלוא עוזה, כמובן בשעות הצהריים, שם מתחילה הבעיה הגדולה. ולאט לאט אנחנו פחות ופחות בשמש, פחות ופחות בשמש, אנחנו התחלנו לפחד מהשמש, ומה שקורה שבארץ שטופת שמש, כמו שלנו, יש בעיות של ויטמין D, ויטמין D שהשמש היא היוצרת הגדולה שלו, עושים בדיקות לאוכלוסייה ורואים שאין ויטמין D. למה אני מזכיר את זה עכשיו? לא סתם אני מתפלא ויטמין D, כי יש עכשיו מחקרים שהתוצאה שלהם, איך התוצאה שלהם היא שהאוכלוסייה, ובעיקר ילדים, צריכים לקחת תוספת של ויטמין D כדי שהמעבר לשאת את הקורונה למי שנפגע, למי שנחשף, יהיה קל, יש, במחקר הראו שמי שעבר כמעט ללא סימפטומים, או עבר בקלות את הקורונה, זה מי שיש לו כמות משמעותית של ויטמין D באדם, ולהפך. אז לא לפחד מהשמש, תנו לה ללטף אותנו, תנו לה לגעת בנו, הכל בסדר, הכל בסדר. עוד דבר אחרון בעניין הזה, אתה יודע, משתמשים בחומרי הגנה,
מקדם הגנה 10, 20, 30, 40, אני לא יודע כבר כמה יש, כבר 60. 100, יש גם 100, דלי. יש גם 100, בבקשה, יש גם 100. אז... רק כשאנשים יבינו 100 זה לא אומר כלום, כי זה תמיד אחד חלקי. גם עכשיו אני לא יודע מה זה, אבל זה כנראה... לא, מה, יש לך 15, מקדם הגנה 15, זה אומר שאחד חלקי 15 מהאור עובר אליך, זה אומר 6% נגיד. וכשזה 100, שאתה משלם על זה בערך פי 3, אז זה 1%. אז רוב הרופאים אומרים לך, גם מקדם הגנה 15 זה מספיק טוב, אתה לא צריך להשקיע ב-100, כי ההבדל בין 1% ל-6% הוא לא הבדל גדול. יפה. עכשיו, מה שקורה זה בהפוך על הפוך, מסתבר שאנשים שמשתמשים בקרם הגנה, נפגעים יותר מאנשים שלא משתמשים, וזאת למה? אנשים עם קרם הגנה בטוחים שהם מוגנים. אז אין להם שום בעיה לרבוץ כל היום בשמש, כמובן שחסן המים ונשטפים, וגם הקרם נעלם, וגם הששת האחוזים שאתה מדבר עליהם מסוכנים. בקיצור, התנהגו עם השמש בעדינות, תהיו שם בשעות הבוקר, שעות אחר הצהריים, ותהיו בצל אם אתם נשארים בצהריים בשמש. אני לא יודע איך הגעתי לשם, כן, אנחנו בפתחו של הקיץ, אז מותר... מותר לי להתעסק. שמת לב אבל שאנחנו כבר בחודש מאי, ועוד לא היו לנו את השרב החם הזה של כמה ימים, ולכן הוא משך את האביב הרבה זמן, ואפילו אתמול ירד גשם, אז בכלל, כאילו, מזג האוויר מסביר איתנו פנים לגמרי. לגמרי, לגמרי. בסדר, מישהו צריך, מישהו צריך. על מה לא דיברנו היום? האמת היא שאני לא יודע על מה לא דיברנו היום. על מה לא דיברנו היום, שמואל? מערכת החינוך, על איך חוזרים לשגרה, על ספירת העומר, על מה אתה רוצה לדבר, דליק? יש מלא דברים. בוא נגיד משהו על ספירת העומר, אוקיי? כי אנחנו עכשיו בספירת נצח. ואתה יודע, כאילו, במילה העברית נצח, יש את הניצחון. ונצח, כאילו, שזה חיי נצח. וזו ספירה מאוד מעניינת, למה? כי אצלנו ניצחון תמיד יושב בתודעה שאם יש מנצח אז יש גם מפסיד. אנחנו רגילים שאם מישהו מנצח אז גם מישהו הפסיד. ניצחתי אותך, או שער הניצחון, מישהו הפסיד בקרב כשאני ניצחתי אותו. והתפיסה בעולם הרוח היא אחרת לגמרי. בעולם הרוח, ויש לי עוד דקה, בעולם הרוח, לנצח פירושו לבחור בחיים. ולכן כשאני מנצח כל הזמן ובוחר בחיים כל הזמן, אני מגיע לחיי נצח. זה הקשר בין נצח לניצחון. אז אני מבקש בזמן הקצר הזה שנותר לנו, תיפרדו מהמקום הזה שבו יש מנצח ומפסיד. זה לא ניצחון, זה תחרות. והניצחון, ספירת נצח בחיינו, זה לבחור בחיים. אפרופו נצח, הנכד שלי אתמול נפגש איתנו. יש לי שני נכדים, אחד בן 6, אחד בן 10. הנכד בן 6 אומר, אני בן 6, אבל כשאני אהיה בן 7, אתם עוד תהיו בחיים? היה איזה שוק בשאלה הזאת. ויעלי אמרה, בוודאי, אני מתכוונת לחיות עוד 20 שנה. ואני אמרתי, אתה יודע, אנחנו אף פעם לא יודעים מה יקרה בעתיד, אנחנו מקווים שיהיה בסדר, ואז הנכד הגדול סגר את הסיפור ואמר, סבא וסבתא יחלו לנצח. זה הפרופו לנצח. אז הרגעת אותי, דניק, זה אומר שנוכל לשדר לנצח, רק אני גם צריך לחיות לנצח, אז בואו נעשה איזה התאמה. משתדל. נעשה איזה התאמה. לגמרי, לגמרי. תודה רבה, אורנה יקיר. תודה רבה, אורנה יקיר, אורנה יקיר, תודה רבה, ביי ביי. נתראה אנחנו ביום ראשון, דניק. ביי ביי. התבוננות יומית. דליק ווליניץ ושמואל שאול חוקרים, שואלים ומרחיבים פרספקטיבה ברוח התקופה.